נלך על הירוק. הירוק כחול. אפשר גם ככה? לא, אנחנו עושים פה, הולכים על הכחול. זה כחול, אדום, כחול, שחור, אתה רואה? כן, אדום, שחור, אנחנו נתרגל לשחור. כן, ואז ירוק. אנחנו נכנסים בירוק, כן. ירוק פה, כן. 150 מטר ונכנסים בירוק. עם הירוק כל הזמן, עד השחור, על הכחול והשחור. כן, וכחול לא אותם כחול. מה זה שחור ומה זה כחול? סימוני שבילים. מה אתם עשיתם? קצת עלינו, קצת, והסוף ירדנו. ואז פה זה נפגש עם הדרך הרגילה. זאת הדרך שמסומנת אצלך. אצלי. כן. זאת הדרך שמסומנת דרך הבשורה אצלי על המפה. כן. כמה יש הטוב? במקום כל הידידה והעלייה. 4. פה היה הרבה. עכשיו זה ייכנס לשביל. עם הכתמים האדומים צהובים. יש לך נייר טואלט בכיס שלך? אתה רוצה, את רוצה תמרים, תאנים, משהו? לא יודע, עוד לא עבדנו אותם. תספיק להם קפה, בואי נעים, לא אוהבים קפה. תרגיל תרגיל סוכר.